חושב שהגיע הזמן uh, שיתחילו לייצר פה success stories, כלומר, אוקיי okay, בוא תרחיב. אתה רואה שהמועדונים הגדולים עדיין מפחדים מאוד מי למכור. מכבי תל אביב ומכבי חיפה עדיין מאוד, מאוד רוצים, הם, הם רואים את הדבר הזה, את הדבר הזה כבינארי, כאלף או ב', מה זה אומר? זה אומר, אני לצורך העניין מחר, אני סתם משתמש בשם, כן, אני לא מכיר okay. uh, הצעות שהיו, אבל נגניח, אני מחר uh, דן גלזר. Mm -hmm. אם אני מקבל הצעה של שתיים וחצי מיליון דן גלאזר, אז אני אומר, כמה עולה לא להחליף אותו, בוא נגיד ש... עולה לי למצוא מחליף בישראל שיסכימו למכור לי, אני מכבי תל אביב, כולם יודעים שיש לי כסף, יעלה לי מיליון וחצי נגיד, עוד איקס uh, כסף ילך לעמלות סוכן, עוד איקס כסף ילך לסולידריות, עוד איקס כסף ילך לפה לשם, וואלה נשאר לי רווח נטו שהוא לא מספיק גדול, לא מוכן למכור אותו בשתיים וחצי, רוצה ארבע, אם זה לא ארבע, זה לא שווה לי למכור אותו. הבעיה היא שהעולם לא עובד ככה, mm -hmm. כלומר, צריך לייצר ברנדים. אם אתה גדל ביאקס היום זה בכלל לא משנה אם אתה טוב או לא טוב, גדלת ביאקס, הופ יש לך סטמפה, mm -hmm. אתה שחקן טוב, כולם רוצים אותך, גדלת היום בדינאמו זאגרב, הופ יש לך סטמפה, כולם רוצים אותך, אז בכלל, האיכות שלך לא, לא משנה, ואז מה קורה? אתה לוקח את השחקן הראשון, אתה מבין שבמכירה הראשונה אולי גם השנייה ואולי גם השלישית, יכול להיות שזה לא הסכומים שדמיינת, יכול להיות שבמכירה הראשונה, השנייה והשלישית, אתה תמכור את השחקנים במרכאות, okay. בסכום שהוא לא הכי משתלם לך, אבל את ואז שנה אח... הוא יצליח, כי הוא טוב, וזה מחיר טוב לשחקן הזה. שנה אחרת אתה תמכור שחקן בשלוש, והוא יצליח, ואז כבר יש לך ברנד, ובשנה השלישית אתה מוכר שחקן בארבע, ואז מה שקורה, בשנה הרביעית, אתה מוכר שחקן פחות טוב מהראשון שמכרת בשתיים וחצי, כבר בחמישה מיליון. למה? יש את הברנד. כן. תראו, אני מכרתי את זה, את זה, את זה, את כן. זה, את זה, וכולם באים לראות בלגדל, אותך. אין טוב בלגדל, אין טוב בלמכור, קורא טוב לדברים שקונים ממני, בלה בלה. וכולם באים לראות את הקב